שלום לכולם, אני רוצה להציג לכם את קשת. קשת היא סביבת למידה חווייתית לקידום שטף הקריאה. קשת, כלומר קריאה, שטף ותקשוב. עכשיו, הסביבה הזאת מיועדת בעצם לתלמידי בית ספר היסודי שרכשו כבר את אבני היסוד ונמצאים במעבר לקריאה שוטפת. אני רוצה להציג קודם כל את הסיפורים בקשת. הסיפורים בקשת יש כרגע 8 סיפורים. בהמשך יהיו עוד סיפורים, כל חודש בערך יתווסף עוד סיפור. הנושאים של הסיפורים זה על השונה והיפה בנו, על התמודדות עם פחדים, על שונות ועזרה לחברים, על בריונות ולקיחת אחריות, על היכולת לעשות שינוי בעולם, על התנדבות ולראות את האחר, על שוויון הזדמנויות ועל חברות למרות השוני. לגבי כל טקסט וטקסט יש כמה פעילויות. יש קודם כל האזנה לטקסט, עוד מעט אני אסביר על זה. אחר כך יש פעילויות של טרום קריאה, כמו שיש לנו כאן צילום מילים וספירת מילים ברצף. יש עוד פעילויות לכל סיפור וסיפור, יש פעילויות אחרות של טרום קריאה, אני אציג אותם בהמשך. ואחר כך בעצם הילד קורא את הסיפור, ולבסוף יש פעילויות לאחר הקריאה של הילד עצמו. לגבי כל טקסט יש בעצם 2 טקסטים. יש את הטקסט המידעי ויש את הטקסט להאזנה. כאן לדוגמה בהקשר ליפה הג'ירפה, אז יש טקסט מידעי על הג'ירפה, ואחרי הטקסט הזה הילדים עונים על שאלות של נכון לא נכון וכדומה. הילד יכול להחליט לאיזה סוג טקסט הוא מאזין, איזה סוג הקראה. האם ההקראה תהיה איטית או מהירה? האם בזמן ההקראה תסומן כל מילה או חצאי משפטים, כמו שיש כאן בצהוב? אחר כך יש, כפי שאמרתי, דוגמאות למשימות לאחר ההאזנה. כאן לדוגמה יש משימה של צילום מילים, כשבעצם המשימה הזאת מטרתה להעשיר את הלקסיקון האורתוגרפי של הילד. כלומר, המטרה היא שהילדים יזהו מילים, יותר ויותר מילים במדויק, ולא ינחשו את המילים על סמך חלקים מהמילה. לדוגמה, הילד קודם כל דרך אגב בוחר אם הוא רוצה הרבה תרגול או מעט תרגול. מעט כמו רק טעימה בבקשה, וככל שהוא יתרגל יותר אז בעצם הוא יקבל יותר מטבעות, ואז יש ילדים שיתרגלו עוד ועוד רק בשביל לקבל עוד מטבעות, כי אז אחר כך יש להם, ברגע שיש להם יותר מטבעות הם יכולים למעשה לקבל יותר דברים בתוך המשחק. אז כאן יש לדוגמה את המילה התחפשה. המילה התחפשה, אתם רואים שיש כאן את בניין התפעל, והתחילית מסומנת בירוק. אחר כך, אחרי שהילד בעצם מסתכל על המילה, הוא מצלם אותה כמה שיותר טוב. יש לו 4 מילים. הוא צריך להחליט היכן המילה כתובה. כפי שאתם רואים, כל 3 מילים הנוספות הן ממש ממש דומות למילה התחפשה. לדוגמה, המילה התחפרה זה רק אות אחת שמשתנה, או שכאן הסיומת שונה, או כאן בעצם רק השורש דומה והתחילית והסיומת שונים. אחרי זה הוא עוד פעם מסתכל על המילה התחפשה, ואז המילה התחפשה מופיעה בתוך טקסט. לדוגמה, בתוך משפט, ופעם אחת התחפשה לחגב, יפה הג'ירפה במקרה הזה. אחר כך הילד בעצם צריך לכתוב את המילה, הוא כותב רק את האותיות ההומופוניות, כלומר הוא לא צריך לכתוב את כל האותיות של המילה. במילה התחפשה יש הרבה אותיות הומופוניות, הרבה אותיות מקשות, ולכן הוא כותב את כל האותיות הללו, אבל יש הרבה מאוד מילים שאין שם הרבה אותיות הומופוניות, ואז הוא כותב רק אות 1 או 2 או 3, תלוי בכמויות של המילים ההומופוניות במילה. אחר כך הילד בעצם צריך, זאת פעילות של סחירת מילים ברצף, המטרה שלה בעצם לחזק את הזיכרון של הילד לטווח קצר.
הילד למעשה רואה את המילה למכור, אחר כך הוא יראה את המילה לשתף, אחר כך הוא יראה את המילה להציע, והילד צריך לזכור את הסדר שבו הוא ראה את המילים. ואז הוא מסדר אותם, למכור, לשתף, להציע, או יש גם אפשרות בסדר ההפוך, אוקיי? אחר כך יש פעילות לדוגמה של מציאת חרוזים, אז לדוגמה יש את המילה פקחה, והילד צריך לדעת למצוא את המילה מצליחה. אחר כך הילד למעשה, אנחנו יודעים שבשפה העברית הרבה פעמים הילדים טועים דווקא עם הצליל של השורוק קובוץ, אז כאן יש משימה לדוגמה שהילד צריך לדעת להבחין בין מילים עם חולם למילים עם שורוק וקובוץ. אז כאן יש לדוגמה את המילה מדוע, אז את המילה מדוע הוא יצטרך לגרור למערה, אבל את המילה כדורת הוא לא יגרור למערה. עכשיו תשימו לב שאם הוא ייקח את המילה כדורת, שיש שם חולם חסר, הוא יקבל משוב מקדם למידה שאומר שימו לב לסימני הניקוד, או אם הוא יגרור את המילה לעלות, הוא יקבל משוב דומה, שימו לב היכן הנקודה בו"ב. כדי שהוא ישים לב שהנקודה היא באמת צריכה להיות בשורוק, היא בעצם בתוך הו"ב ולא מעל הו"ב. אחר כך הוא מתרגל קריאת מילים, ולדוגמה יש לו את המילה מתקנים, הוא קורא את המילה מתקנים, ואז אומרים לו כל פעם שתראה את המילה מתקנים בבלונים השונים, אתה צריך ללחוץ ואז מתפוצץ הבלון. אסור לו ללחוץ על מילים שדומות למתקנים. לדוגמה, המילה מתקנות, הוא לא ילחץ עליה, או המילה מתוקנים, הוא לא ילחץ עליה. כפי שראינו קודם, עבדנו על אורתוגרפיה, עבדנו על פונולוגיה, עכשיו יש דוגמה של מורפולוגיה, לדוגמה, הידיעה, אז מסבירים לילד בדיוק מה זאת הידיעה ולמה חשוב לשים לב לידיעה, ואחרי שיש את ההסבר הזה, הוא מקבל מספר מילים כמו המילה העניק או המילה הבנים, והוא צריך להחליט באיזו מילה יש את הידיעה, באיזו מילה אין את הידיעה. אז במילה הבנים לדוגמה יש את הידיעה, והמילה העניק זאת רגילה. אחר כך בעצם עובדים גם על סמנטיקה, כלומר על משמעות המילים, המטרה היא שהילדים יעשירו את אוצר המילים כמה שיותר, וכאן יש דוגמה לאיתור של מילים נרדפות, אז אם הילד בעצם נותנים לו את המילה דוחק, הוא צריך למצוא איזו מילה נרדפת למילה דוחק. אז יש לו כאן בצד שמאל את האפשרויות, והוא בוחר את המילה צפיפות, או בואו נגיד שהוא דווקא לא בחר את המילה צפיפות, הוא בחר את המילה מפחיד, אז הוא מקבל משוב מקדם למידה, תשים לב למשפט. איתמר, יש כאן דוחק רב, תן לי יד כדי שלא תלך לאיבוד. אחרי זה הוא בעצם בוחר נכון, ועוברים למשימה הבאה, משימה של הפכים. שוב, כדי להשאיר את אוצר המילים של הילד, כל המילים הם מילים מתוך הטקסט, אז יש את המילה התמלאו, והילד צריך למצוא את המילה ההפוכה, כמו המילה התרוקנו, וגם כאן יש משוב במידה והילד טועה. עכשיו אנחנו עוברים לנושא של קריאה עצמית. הילד בעצם בוחר האם אני קורא עם ניקוד מלא או עם ניקוד חלקי. אז יש לי כאן לדוגמה את יפה הג'ירפה בניקוד מלא, ויפה הג'ירפה בניקוד חלקי. אנחנו צריכים לזכור שיש ילדים שיש להם בעיה של ניקוד ראייה, והניקוד דווקא מפריע להם. לעומת זאת יש ילדים שללא ניקוד הם לא הצליחו לקרוא את המילים. ולכן אנחנו מאפשרים לילד להחליט אם הוא רוצה ניקוד מלא או ניקוד חלקי. ואחרי שבעצם הילד קרא את הטקסט, הילד מקבל כל מיני משימות של הבנת הנקרא בהתאם לטקסט. אז יש כאן לדוגמה הרכבה של משפטים. הילד צריך על פי הטקסט, על פי בעצם מה שהוא קרא בטקסט, להחליט איך הוא מרכיב את המשפטים נכון. אז אם יש לו לדוגמה כאן, היא שלחה מכתבים, יפה הג'ירפה, הוא צריך להחליט איזה משפט בעצם הוא יוכל להשלים, וזה המשפט, לדוגמה. אחרי זה יש את סחירת רצפים. לקחנו בעצם את סיימון ואת משפטי הפירמידה, ונוצר בעצם משחק שמשלב את השניים,
ומוביל גם שהילד בעצם יתאמן בספירה, וגם הוא יתאמן בספירת מילים. אז בואו נראה. הילד בהתחלה מקבל את המילה הראשונה של המשפט, לדוגמה זה המילה עיניים, וזה בצבע הזה. אחרי זה הוא מקבל את המילה של, העיניים של, אז הוא צריך לדעת ללחוץ על הבורדו והכתום, אז בורדו כתום, העיניים של ליאור, העיניים של ליאור, העיניים של ליאור הבריקו, והוא לוחץ שוב, העיניים של ליאור הבריקו, וכל פעם המילה גם נאמרת בקול, עד שבסופו של דבר הוא מגיע למשפט כולו, העיניים של ליאור הבריקו מדמעות. אז כמו שבפירמידות בעצם כל פעם מתווספת לו מילה, אז גם כאן כל פעם מתווספת לו מילה. כאן זה עוד תרגול של מורפולוגיה. שוב, אני מראה כאן רק דוגמאות מתוך קשת, כמובן יש עוד הרבה מאוד דוגמאות. אז כאן יש גם משחק שבעצם לוטו, שהילד בעצם צריך לדעת שברכיה זה הברכיים שלה, ואחר כך יש משחק זיכרון, שבעצם הקלפים מוחבאים והילד צריך ללחוץ. הילד בעצם משלים close עם אותם מילים שראינו קודם, ואז יש מיון מילים. הילד בעצם שוב עובד על החלק המורפולוגי, במטרה שבעצם ככל שבעצם נעשירים את הידע המורפולוגי, כך גם הקריאה טובה יותר. אוקיי, כאן הילד מקבל בעצם את המילה סליחה לדוגמה, והילד צריך לדעת לאיזה שורש המילה שייכת. במידה והילד לא שם את המילה במקום הנכון, אז האותיות באדום, אותיות השורש מודגשות, ואז אומרים לו שים לב לאותיות השורש שמרכיבות את המילה, במטרה שהוא אחרי זה ידע למצוא את השורש הנכון. שוב, כל המילים הם מתוך הטקסט. אחרי זה יש השלמה של משפטים, שוב של close. עכשיו תשימו לב, המילה העריץ, העדיף והעביר, יש לה בעצם, לכל השלוש מילים הללו יש משהו משותף. כולם פעלים בעבר, כולם פעלים של הפעיל, וגם פה הפועל היא עין. כלומר, אלו מילים מאוד מאוד דומות אחת לשנייה, עם אותו תפקיד תחבירי, ואלה צריך לדעת כל מילה היכן הוא ישים, וכך אנחנו, ככל שהוא עובד בעצם על תבניות, אז יש יותר סיכוי שבפעם הבאה כשהוא יקבל מילה דומה כמו ויד, הוא גם ידע לקרוא אותה נכון, כי הוא כבר מכיר את התבנית הזאת. במידה והילד לא ידע להשלים נכון, אז גם מראים לו דוגמה מתוך הטקסט, את החלק המתאים, במטרה שהוא יקרא שוב את החלק הזה וישלים נכון. כדי להשאיר את אוצר המילים, אנחנו נותנים גם מציאת משמעות דומה. לדוגמה, הפה של יואב היה פעור בתדהמה, ובעצם הילדים צריכים לדעת על פי הסיפור מה התשובה הנכונה. אוקיי? האם הפה של יואב היה פתוח לרווחה מרוב תדהמה, או היה סגור ומכווץ בגלל תדהמתו. במידה והם לא יודעים לעשות את זה, אז נותנים לילד בעצם דוגמה, כשהמילה פעור נמצאת בו, הקשבתי בפה פעור לסיפור המעניין וחיכיתי לשמוע מה קרה בסוף הסיפור. אחר כך המילה פעור, הילד מקבל תפזורת והוא צריך למצוא את המילה פעור. המטרה היא שהילד בעצם ייחשף למילה פעור כמה וכמה פעמים, ובסופו של דבר יכיר אותה היטב. אחת הבעיות העיקריות בשפה העברית אלו מילים הומוגרפיות. מילים הומוגרפיות אלו מילים שנכתבות אותו דבר, אבל נשמעות אחרת. ככל שהילד יכיר מילים הומוגרפיות ובעצם יבחין בהן, הוא יטעה פחות בקריאה. לדוגמה, אם יש לי כאן את המילה מגרש ואת המילה מגרש, אז אלו מילים שבעצם אם אין ניקוד הן נראות אותו דבר, גם המילה מגורש נראית אותו דבר. הילד בעצם צריך להחליט האם אני לוחץ על הפעמון, כלומר האם נתנו לו אותה מילה, כלומר אם הייתי נותנת לו כאן מגרש מגרש הוא היה צריך ללחוץ על הפעמון, אם זה לא אותה מילה, אם אלו מילים הומוגרפיות הוא לוחץ על החץ. אחרי שלמעשה הוא לחץ נכון, הוא גם מקבל משפט שהוא צריך לדעת להשלים נכון את המילה מגרש או את המילה מגרש,
על פי הפירוש. בחלק הבא, הבנת משמעויות. הילד מקבל משפט, השופטים התבוננו בהשתאות בקישוטים, ויש בו מילה קשה. הילד צריך לדעת מה הפירוש של המילה בהשתאות, איזה מילה נרדפת למילה הזאת, ואותה נגיד בפליאה הוא צריך להשלים. בשלב הבא הילד מוצא מילים, נותנים לו מילה קשה, והוא צריך בעצם לדעת בתוך הטקסט איך אני כתובה. לדוגמה המילה מוחה נמצאת כאן בתוך הטקסט, והוא צריך בעצם להסתכל, לקרוא את הטקסט ולמצוא היכן המילה מוחה נמצאת. יש לכל טקסט הרבה משימות של נכון או לא נכון בהקשר לטקסט. כאן יש חלק מתוך הטקסט, משפט מתוך הטקסט, והילדים בעצם צריכים לדעת להגיד האם זה נכון או לא נכון. יש גם שאלות ברמות גבוהות יותר, של שאלות ברירה, שילד מקבל 4 אפשרויות והוא צריך לדעת את הפירוש, את התשובה הנכונה, גם שאלות ברמה גבוהה, ברמות הבנה גבוהות, וגם שאלות ברמות הבנה יותר נמוכות. תודה רבה לכולם, להתראות.